טוב, מערכת המוסר הריסון וזה הקרם פנים הזה, אז אני חולה עליו, חולה מתה. מה זה מתה? חולה מתה. אוי, לא מראיתי את זה. עכשיו אני שמה את זה, את הספרי הזה. זה, קיבלתי את זה ככה, היה לי מנדוקה פשוט אחרי הקטן הוא עלי זה. אני שמה נגיעה, נגיעה. זה לא מוריד לי את הקרם, זה משהו שמושא את הפנים שלי על הפצעים שלי שהיו טובים. קניתי גם כמה דברים חדשים, אולי לא ראיתם, אולי כן ראיתם את זה, וגם כדורי בתגובות, לני, תוכל לעשות סרטון איפור שאני מדבר. אבל עשיתי כבר, אבל כאילו, אני יש לי איפור חדש, אבל אני גם יש לי. אני לא יודעת איך קוראים, איך הם נעשה, כתובי באנגלית. גם עוד מעט מחר לסרטום, אני צריכה לפנות הספה, אולי אני צריכה עוד מעט סרטום כלך שלי ישחקת ואני רוצה לפנות שלי הוא מהממות מעלפות ובאולם, מה זה מעלפות? יותר מעלפות בזה לא, אין פסחה, אין פסחה חזרתי לעשות אותם מטרסים לעשות את זה או לא לעשות? בואו לא נעשה את זה המוסר הבא, אין לי כל כך הרבה מוסרים או סבים, איך זה לא מבין? די, איפה זה עכשיו? הנה את זה, תודה רבה. תקשיב, וואלה. תקשיב, אני חורסת. עליו, גם אין לי. עליו אני יותר חורסת. כאילו, אני ממש אוהבת שתהיה, אבל אלה, על זה אני חולה. על זה אני חולה את זה רעך אני. אני אשים גם עם הגב, אני אתן לי גם. אני אמר לי, למה זה בקבור כזה קטן ולא עושים את זה? בקיצור, אומר לי גם, נגמר לי הסרטון, כן. עכשיו פרק שני גם אני שחלתי להגיד טוב, עושה נגמר לי סרטון עכשיו נגמר לי